חוזרים לבית הספר עם הקלמרים. כן! יש! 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 שמונה עונות. אז אנחנו מתחילים מההתחלה. שני קצינים ללא מטרה רצינית. אני מסתכלת פה על שני שוטרים מצוינים. לא, בורמן, אני מסתכלת עלינו. בית ספר אחד ומלא בלגן. אנחנו לא רגילים להיכשל ככה. כן, אנחנו רגילים להיכשל הרבה יותר. הקלמרים, כל סוף השבוע, בערוץ זו, מחכים לכם גם בהוט VOD. תודה לאוריי.